רוצים לערבב. אז? אבנית. אבנית אחרי שנותנים לזה להתייבש, נכון. אבנית, דרך אגב, זה מה שאנחנו נקבל במבחנה הזאת. ופה אנחנו בעצם יכולים... כי זה כאילו אבן. כן, סליחה, במבחנה של החומצה אנחנו נקבל אבנית, ופה אנחנו אמורים לקבל איזשהו אבן חול. והאבן חול יהיה לה שני חלקים, החלק התחתון שלה יהיה חול, והחלק העליון שלה יהיה חרסית. ואז אנחנו נבין, אנחנו מבינים שזה באמת שוקע בשכבות, כי כשזה בגוף מים זה ממש הופך לשכבות כאלו. רגע, כשנוציא את זה, זה יהיה אבן בצורה תחתית של כוס? כן. אם היא לא תשבר בדרך. יכול להיות שתשבר לנו בדרך. והדבר האחרון שאני רוצה לעשות בעצם זה להוסיף טיפונת מזה לתוך האבן פה, כי אם יש פה רק חול וחרסית אז לא בטוח שהם יצליחו להחזיק את החלקיקים ביחד, ורק אם נוסיף טיפונת מהגיר אז זה אולי יפה. זה יצליח לחבר את החלקיקים. אז את כל אלה אנחנו בעצם נערבב שוב, ניתן לזה רגע. Thank you.